אתה גיבור, אתה חכם, אתה מותק. כתבה ריקי זקן. אתה גיבור. המילה גיבור התבלבלה ולא מצליחה לזכור. איך כותבים נכון את המילה גיבור? נעזור לה, נעזור. גי ובו ורש אחרונה. ככה כותבים גיבור בצורה נכונה. גיבור, יפה מאוד. עכשיו תמיד תזכור שאתה גיבור. אתה חכם. המילה חכם התבלבלה ולא מצליחה לכתוב בהצלחה את המילה חכם. וח ומם סופית ואחרונה. ככה כותבים חכם בצורה נכונה. יפה מאוד. עכשיו תזכור בכל פעם שאתה חכם. אתה מותק. המילה מותק התבלבלה ולא מצליחה לכתוב את המילה מותק מההתחלה. נעזור לה, כי צריך לכתוב את המילה מותק כמו שצריך. מו ותה וקוף אחרונה. ככה כותבים מותק בצורה נכונה. עכשיו תזכור בכל החוזק שאתה מותק. מילים שתמיד מותר לומר. כתבה ריקי זקן. יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן, כמו שלום חבר, אני שמח שאתה כאן. מותר לומר תודה 2,000 פעמים ביום. מותר לומר שיהיה לך יום נהדר. מותר לומר בבקשה ואין באדמה מיליון פעמים ביממה. כי יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן לי וגם לך, כמו בהצלחה.
מותר לומר סליחה. מותר לומר מצטער 1,000 פעמים לחבר. מותר תמיד לומר אני מוותר. מותר לומר מהיום עד מחר אני אוהב אותך. מותר לומר מהבוקר עד הלילה שאתה נפלא. א' ב' רגשות, כתבה ריקי זקן. א' אהבה, ב' בגרות, ג' געגוע, ד' דאגה, ה' התלהבות, ו' ותרנות, ז' זעם, ח' חיבה, ט' טוב, יוד יאוש, כף כיף, למד לחץ, מם מבוכה, נון נקמה, סמך סקרנות, עין עצב, פה פחד, צדי ציפייה, קוף קנאה, רש רחמים, שין שמחה, תו תקווה, רגשות יורדים רגשות עולים ממש כמו גלים, ואנו הדגים בים הרגשות מתגלגלים. למילים יש כוח, כתבה ריקי זקן. למילים יש כוח מרפא, ואי אפשר להחזיר מילה שיצאה מהפה. למילים יש כוח על, מילים לא עפות אל החלל. מילים הן חלקות, מחליקות אל האוזניים
וגולשות במגלשיים ישירות אל הלב. יש להן מסלול בטוח, מילים לא עפות ברוח, מילים יכולות להשכיח את מה שכואב. מילה שמחה יכולה לרפא, למילה טובה יש כוח פלא. למילים יש כוח מרפא, מילים טובות יש בכל פה. ואתם הבוחרים, אלו מילים אתם אומרים. אז אם תרצו לעשות קסם חדש פתאום, תגידו מילה טובה כל יום.